אנחנו נכנסים למעשה לפרשה שמדברת באחד הדברים הכי נוראים שקרו לעם ישראל, אולי הכי נוראים אלא הכי נורא שקרה לעם ישראל מאז היותנו לעם, שהפכנו לעם במתן תורה, שמע ישראל, היום הזה נהיית לעם לאדוני אלוהיך. מסכת שבת אומרת, עלובה קלה מזנה בשעת חופתה, שנאמר עד שהמלך במסיבו נרדין נתן ריחו. זאת אומרת, קלה. כולם באים, כולם שמחים, כולם רוקדים, איזה יופי, תסבורת, מה? ומה קרה? אוי ואבוי. שומעים שבאותו זמן, בריקודים, הקלה נעלמה, מוצאים אותה בחדר בר מינן למישהו אחר. תגידי, את עושה צחוק? מה הקטע? מה העניין? אתם יודעים, אתה בשמחה, אתה רוצה להרגיש את השמחה, אתה רוצה לחיות את השמחה, פתאום הכל מושבת, בר מינן השבוע גם היה איזה משהו שדומה, ירחם השם, באים, רוקדים, שמחים, מרים את החתן על שולחן, מפילים אותו. החתן הלך לבית חולים, מצב שלו ירחם השם, ישמור ויציל, בין שמיים לארץ. איזה צרחות נהפכה החתונה לצרחות ובחיות, מי שהיה שם, החוויה שלו הייתה נוראה ביומה. גם פה. רבותיי, מקבלים תורה. הר בוער באש עד לב השמיים. ומה קורה כאן? בתוך החופה, חיבור עם הקדוש ברוך הוא, ועשו להם מעגל מסכה. מה קרה כאן? מה קרה כאן? איך? יש כלל שחז"ל אומרים שיצר הרע לא יכול לבוא לאדם פתאום. אין דבר כזה. הוא לא יכול לבוא פתאום לאחד ששומר שבת ומניח תפילין והוא ירא שמיים ולהגיד לו, בוא בוא בוא, חיידק, בוא בוא, עזוב הכל, בוא תעבוד עבודה זרה. יש דבר כזה? אין דבר כזה, אין חיה כזאת, לא, אף אחד לא ישמע הרי. נכון? אף אחד לא ישמע. מה דרכו של יצרה? היום אומר לו עשה כך, הדבר אומרת, כל המשבר כלים בחמתו, מה זה? לא שובר כלים על אחרו של חמתו, אלא שובר כלים בחמתו, הוא כועס שובר כלים, פום, שורק, שובר כיסא, שובר שפשד, יש כאלה משוגעים שוברים את הבית, ואלה הרב, תעצמתי שברתי את הבית, מה עשית? שברתי את הבית, צריך לשבור את הבית עליך, מה אתה שומר את הבית עם מדרוב, מה אתה משוגע? מה איפה? הגמרא אומרת, אחד כזה יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. למה? אם הצלחת לשבור כלים, הבעל שם טוב הקדוש אומר, שמי שיספר לך שהיום אי אפשר להקריב קורבן לעבודה זרה, תגידו שזה טעות. מי שהלך ושבר כלים בחמתו, הוא אומר, זה יקריב קורבן לעבודה זרה. הוא גם כעס שזה עבודה זרה, וגם יקריב לו קורבן, שבר. נורא ביום. זאת אומרת, רבותיי, שאומר לנו כלל, יצרך לא בא לך פתאום, אלא אומר לך, היום תעשה כך, מחר תעשה כך, לאט לאט. עד שייתן לך לעבוד עבודה זרה. יש פה קושיה גדולה. עם ישראל, רבותיי, פה לא הגיעו למעמד של דתיים, ולא של שומרי מסורת, ולא של דתיים, ולא של חרדים, ולא של אדמו"רים. רבותיי, כל מה שאמרתי זה כזה קטן ליד מה שהם הגיעו. הם הגיעו למדרגות הכי גבוהות שאדם יכול להגיע. שער אחד פחות ממשה רבנו. כולם הגיעו לממתת שערי קדושה. אתם מבינים על מה מדובר? הם הגיעו למדרגה הכי גדולה שיכולה להיות. זה מטורף. ואיך זה יכול להיות, רבותיי, שבמכה אחת, רק הרגע אמרת לי כלל. מה הכלל? לא שייך בעולם שאדם במכה אחת יחליף. במכה אחת ילך עבוד עבודה זרה. איך יצר הרע הצליח? איך הוא הצליח? הרי הכלל אומר שזה לא עובד. איך בכל זאת זה עבד שעם שלם, רבותיי, נופל בכזה דבר נורא ביום? אמנם שהיה שם ערב רב, והערב רב אמרו לעם ישראל, אלה אלוהיך ישראל אשר אלוהיך מארץ מצרים. נכון. אבל שם מתו במגפה 3,000 איש, הרגו אותם. מתו שם 3,000 איש. הלו, היו פה אנשים בתוך המערכת. מה קרה פה? איך הייתה הנפילה הזאת כל כך מהר? וכתוב בפסוק, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתי. בואי נה, איזה מהירות זה היה. טק, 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 עולים למעלה, הופ, נופלים עד למטה. מה קרה לכם? מה קרה לכם, עם ישראל? מה היסוד? באמת, מובא בספרים, שחז"ל אומרים, כשמשה רבנו עלה לשמיים, ולא הגיע לפי הספירה שלהם, שהם לא ספרו את הימים כמו שצריך,
אמרו לו למשה, לאהרון הכהן, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, שצאו לפנינו, ילכו לפנינו. כי זה משה האיש אשר אלינו מצווה לידינו מאיילו. מה זה משה האיש? כי משה אשר אלינו, מה זה משה האיש? הראו באצבע זה, אומרים חז"ל, בא שטן וערבב את העולם, ועשה את כל העולם כולו חושך וענן וערפל. והראה להם מיתתו של משה רבנו, שהוא מת. זה משה האיש אשר אלינו עושה. תסתכל. זה התשובה. אתם יודעים מתי אדם לא יכול ליפול מלמעלה ועד למטה? כשאין חושך ענן וערפל. כשאין קטע של ייאוש ופחד וזעזוע. אדם שנמצא בפחד, בזעזוע, בערפול חושים, יכול במכה אחת ליפול מלמעלה ועד למטה. למה הוא עשה ענן וערפל? תראה להם, מיתתו של משה. בלי ענן וערפל אפשר להם את מיתתו של משה. אדם לא מבולבל, יראה שזה שטות, שזה דמיונות. צריך לעשות חושך ענן וערפל. צריך לבלבל לך את הדעת כדי שאתה תאמין שזה אמת. אנשים היום הרבה פעמים לוקחים דברים שטויות בתור, מה קרה לך? מה אתה כל כך מאמין בזה? רבותיי, היום העולם נמצא בחושך ענן וערפל. ואנשים אנשים ממהרים להאמין. מה אתם מאמינים שזה מידתו של משה? משה רבנו בחיר השם. השם אמר לו לעלות להר, נראה לכם שהוא יכול למות. השם קרא לו, שולח אותו לשלוח לכם תורה. מה קרה לכם? אין סכם. באותו רגע רבותיי מאבדים את המחשבה, מרוב לחץ ובלבול, מאבדים את המחשבה. אחד הדברים הכי נוראים בעולם רבותיי זה שאדם נכנס לערפול חושים. שאדם נכנס לייאוש, לבלבול, ואומר בואי נע, מה עכשיו? מה עכשיו? אתם יודעים, יש כאלה אנשים שחלילה מגיעים למצב שהופכים את הרב שלהם כמו לאלוהים. שאם הרב שלו איננו, אז אין עולם. הלו, אם אביכם מת, אלוהיו קיים. גם אם הרב הלך, יש המשך. אך שהרב השאיר פה את התורה שלו, הרב השאיר תלמידים, השאיר דרך, השאיר כיוון. לא יהי כי דבריהם, שמשה רבנו מת. אין עולם, אין בורא עולם, אין ממונים, שמשה רבנו מינה אותם במקומו. הנה אהרון וחור מבעל דברים ייגש עליהם. משה רבנו אומר להם מראש, אני עולה למעלה. בינתיים מי יהיה ממונה? אהרון וחור. מה שהם יגידו לכם תעשו. איפה הבעיה? ממה נלחצת? ממה נבהלת? התורה לא נשענת על משהו אחד. לא משנה מי שלא הלך מן העולם. משה הלך? תמיד אומרת הגמרא. כל צדיק שהלך מן העולם, בא אחר כנגדו. עד שלא שקעה שמשו של זה, זרחה שמשו של זה. יפתח בדורו, כי שמואל בדורו. השם לא משאיר את העולם בודד. מה תגיד לי? נו, בחיית דינק, מה אתה משווה, אחי? מה אתה רציני? אתה משווה לי את יפתח לשמואל? כך הגמרא אומרת, ואל יאמר אדם, אבל הוא לא גדול כמו ההוא, אין לך אל הנביא, אל הנביא שבדורך, שנאמר, ובאת אל הנביא אשר יהיה בימים ההם. הלו, זה הדור? זה הפרנס. כפי איך שנראה הדור, כך נראה הרב. אמרתי לכם מה אמר רבי נפתלי מרוב שיצאנו ושלום. מה הוא אמר? כשבאו ומינו את רבי נפתלי מרוב שיצאה גדול העולם היה, באו מינו אותו להיות אדמו, אז הוא עשה שולחן, הוא לא הסכים בשום אופן, אז בשוף שיגעו אותו, אז הוא קיבל עליו את המינוי. אז הוא ישב בשולחן ואמר להם, אני רוצה להגיד לכם משהו. הרי ידוע שהאדם הראשון, הקדוש ברוך הוא לקח אותו והראה לו את כל הדורות. הראה לו דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור ופרנסיו, דור דור ומדרובב. הראה לו. הראה לו את המשוגעים גם בממשלה היום. הראה לו. הכל הוא ראה. הראה לו את כל המטומטמים, שמאלנים, מדרובנים, כל המשוגעים למיניהם. הראה לו. אמר רבי נפתלי מרובשיץ, כשהראה הקדוש ברוך הוא למשה, לאדם הראשון, שאני, נפתלי, נהיה אדמו"ר, אני בטוח שהאדם הראשון יתפקע מצחוק. זה האדמו"ר. זה אדמו"ר, אתה רציני? איזה מין אדמו"ר זה? אם זה אדמו"ר, בטח החסידים שלו כולם קוקו. מה, איזה אדמו"ר זה? אבל הוא אשר אמרנו, הוא אמר את זה בדי בענווה, אבל הוא אשר אמרנו, גם אם הרב נמוך, זה בגלל שהדור נמוך. כשהיו רבנים גדולים, היה דור גבוה. כשהיו תנאים גדולים, הדור היה גבוה. כל דבר מותאם בדיוק לדור. היו מצבים שבאו לדורות אנשים שלא קשורים לדור. שהשם שתל בדור שלו, ראה הקדוש ברוך הוא בצדיקים שהם מעטים, עמד ושתלם בכל דור ודור.
היה גדול העולם שהם לא שייכים לדבר בכלל, כמו מרן הרב עובדיה. הוא לא שייך לפה, הוא שייך לפני 1,000 שנה עם כל התורה שלו, עם כל הידיעות שלו, זה מטורף. אבל השם כשהוא שלח אותו, דור יתום כזה צריך כוח גדול. אבל צריכים לדעת, רבותיי, לא אלמן ישראל. תמיד הקדוש ברוך הוא השאיר בעולם המשך. תמיד הקדוש ברוך הוא נותן גיבוי. אין דבר כזה שאפילו, אתם יודעים, דוד המלך אומר אפילו על הורים. לפעמים בן אדם בר מינן הוא ילד צעיר. יש כאלה מבוגרים בן 80, אומר לך, אני יתום. יתום. מה אתה רוצה שאבא שלך בן 160? יתום. מה זה יתום? מה זה בלבול? יתום. יתום זה נאמר על ילד קטן שמטופל על ידי הוריו, יש לו גדר של יתום. זה רק צער אותי, אני יתום. בן כמה אתה? 96. מה אתה רוצה? לא להיות יתום. זה קשקוש בלבוש. אין בזה שום, אין שום ערך הלכתי בדבר הזה. אין דבר כזה, הוא לא נקרא יתום. יתום זה ילד קטן. ודיב ילד בן 10 בר מינן מתו גם אבא שלו וגם אמא שלו. הוא נשאר לפת מעונה. דוד המלך אומר, כי אבי ואמי עזבוני, ואדוני יאספני. אז כשהוא לא שאיר אותך לבד, אל תדאג. אלו, תמיד יש מישהו שישלים את המערכת. זה לא משנה איך. אתם יודעים, מרן הרב עובדיה, יש ספר כף החיים, של הרב סופר. הרב סופר נפטר, הוא לא סיים את כף החיים. הוא קרא לרב עובדיה, ואמר לו, תעשה לי טובה, תמשיך את הספר שלי. בכף החיים בהמשך, תראו, כל כף החיים בהמשך כתב אותו הרב עובדיה, שהוא קיבל ממנו, זאת אומרת, יש מישהו? יא, תמשיך אתה. יש המשך. הכף החיים לא נרתע, וואי, מה יהיה? תראו איזה כוח, לפעמים, תכלס, בן אדם, ההרגשות שלו, זה ספר שלי, אני אשים מישהו אחר שכתוב בספר שלי, כף החיים יעשה אותו הרב עובדיה, אבל אני הרב סופר, מה הקשר? אין את הדברים, אין את החשבונות האלה. בואי נה, אני ואתה יכולים לקלס את הקדוש ברוך הוא, מיני ומינך התקלס אלה. תעסוף, תשים את החשבונות בצד. אבל אתה, העיקר מה שאני רוצה לומר, לא לחשוב שיש קטע בחיים שלנו, שכשקרה הדבר הזה נגמר העולם. שום דבר, מה שלא תצביע לי, אין כזה דבר שנגמר העולם. וגם אילו יצויר, שזה לא יכול להיות, שמשה רבנו לא היה יורד, הרוד וחור פה. יש המשך. גם אם קרה לך מצב לא יודע מה, לא הנחת תפילין יום אחד, תניח מחר. נפלת בעבירה, ככה גומרת דוגמה אומרת, עשה אדם חבילות של עבירות, יעשה כנגדם חבילות של מצוות. היה לך חבילות, תעשה מצוות. ואנשים, וואה, מה? אתה צודק, אח שלי. אתה צודק ב-100%. זה נורא מה שעשית. לבוא לידי ייאוש, רבותיי, מייאוש מגיעים רק לטעויות. לבוא לידי ייאוש, רבותיי, זה להחריב את הכל. להחריב את הכל. לא יישאר לך שום דבר. לדעת להבין שיש המשך גם אחרי המוות. יש חיים לאחר המוות. רבותיי, זה הסיסמה שלנו. יש חיים, גם אחרי המוות יש חיים. ודאי בעולם הזה גם אחרי המוות. מוות שמת לך משהו, נפל לך משהו, הלך לך משהו. לא משנה במסחר, בעניין העולם הזה. אח שלי, יש מחר. הקדוש ברוך הוא תמיד השאיר פתח, השאיר מה שנקרא אור בקצה המנהרה. אצל יוסף הצדיק כתוב, קץ שם לחושך, אומר המדרש, על הפסוק קץ שם לחושך, מי זה? זה יוסף הצדיק. 12 שנה בכלא המצרים. תראי, תחשבו על זה. זה לא קונסוליה, מונסוליה, אף אחד לא מכיר אותו, אין לו סיכוי לצאת, בפרט מה הם חשבו עליו, נער, עברי, עבד. את מי אתה מעניין בכלל? לפי הנתונים שלך, אתה תירקב בכלא עד שתמות. אין משהו אחר. אותי, בשכל אין משהו אחר. ויוסף יודע את זה. אבא שלו לא יודע עליו, האורחים שלו לא יודעים עליו, האחים שלו בכלל בטוחים שהוא מת, לא יודע מה קרה איתו. מה אתה חושב? רבותיי, כל יום שעובר זה כמו נצח, כי אין לך למה לייחל. מי יוציא אותך איפה? בן אדם הזה ישב ובכה, ישב והתייאש. רבותיי, יש לו זמן לפתוח חלומות של אנשים אחרים, כמו שאני כל הזמן אומר לכם. והוא שומע אותם, ויש לו זמן לשאול אותם, מדוע פניכם רעים היום? לא מעניין. שואל שר את הבשר האופקים ושופים שר את הטבחים, מדוע פניכם רעים היום? מה, המלון שלנו לא טוב? מה, העכברים פה בכלא לא במידה, לפי ההלכה, לפי השיעור? איך הג'וקים שלנו? מה זה מדוע פניכם רעים היום? תגיד, אתה רציני? ועוד מי שואל את מי?
הם פה כמה זמן הם נמצאים? כמה ימים? והוא נמצא פה שנים. 10 שנים הוא כבר פה. מה אתה מדבר? מדוע פניכם רעים היום? החולה בא למת. המת בא לחולה יותר נכון. אגיד לי, אתה רציני? איך אתה, יש לך ביטחון בכלל לבוא לתת למישהו אחר סיוע בזמן שאתה גמור? אין לך שום סיכוי לצאת מפה. הוא שומע את החלומות, והוא פותר להם את החלומות. והוא חוטף עוד שנתיים. אבל השנתיים האלו הוא לא מתייאש. וכל הזמן עיניי תמיד אל אדוני כי הוא יוציא מרשת רגליי. עיניי תמיד אל אדוני כי הוא יוציא מרשת רגליי. נקודה. יש כאן מישהו שכל הזמן איתי. גם אני לא שם לב, הוא נמצא איתי. וכל שכן כשאני שם לב. ויוסף כל הזמן שם לב. רבותיי, אם הייתם מספרים שאחד 12 שנה בכלא המצרי שיודעים שהוא נער עברי, עבד, נער, זה שוטה, אין לו שכן. העברי, כתוב בנימוסי מצרים שעבריים זה אסור להם לאכול לחם עם המצרים, הם שונאים אותם, שונאים נפשם. העבד, גמור, זה בן אדם הכי נמוך. אם הייתם מספרים לי שהוא רק יצא מהכלא ושחררו אותו, אחרי 12 שנה הייתי אומר לכם, וואלה, זה היה לו מזל גדול. ספרו לי שהוא נהיה מלך, הייתי אומר לכם, חבר'ה, אתם מסתובב לכם משהו בקופסה. מי אתה מפגר? אם תספר לי שהוא יצא, אני עוד אגיד לך, וואלה, זה נס. אם תגיד לי שהוציאו אותו לחופשה של שנה, נתנו לו טיול וחזירו אותו לכלא, אני גם אגיד לך שזה נס. עשו אותו מלך? רבותיי, חייתני מיורדיבו, דווקא מהנפילה הגדולה, הצמיחה הכי גדולה בעולם. תדעו לכם, רבותיי, דווקא מהנפילה הכי גדולה, תראה מה אומר המדרש, מפחיד. אומר המדרש, תראה מה זה עם ישראל. מהעוונות שלהם נהיה מצוות. מה? אומר כן. איזה מצוות? אומר המדרש בתנחומה, תראה כתוצאה מחטא העגל, מה נהיה? קיבלו מצווה לבנות משכן. תראה, מהעבירה הכי גדולה, נהייתה המצווה הגדולה לבנות משכן לשם יתברך. מהעבירה שהרחיקה את הקדוש ברוך הוא הכי הרבה מהם, לקחו את המשכן שהכי מקרב את הקדוש ברוך הוא אליהם. אולי תספרו לי על זה? זה עם ישראל, מהעבירות שלו נהיה מצוות. מביא לו לרעיון. מביא לו לרעיון. לכן מה אדם יודע מהחיים שלו? מה אתה מבין מהחיים שלך? לפעמים הנפילה הגדולה שלך זה ירידה לצורך עלייה גדולה. בעל שם טוב הקדוש כותב, תקשיבו טוב למילים. האדם מטבעו מתרגל. יש לנו רגילים. אז מה קורה? אדם חזר בתשובה, בהתחלה שהוא חוזר בתשובה, הוא באורות. עוד איזה אורות. לפעמים מרוב שיש לו מתח גבוה, נשרפים לו כל המנורות כבר. מה זה אורות? הוא לא רואה בעיניים. תפילות, וידועים, עניינים, מה שאתה רוצה, הוא הופך את העולם, הוא כל מצווה מנסה לעשות הכי גדול בעולם. יפה. אבל יש קטע, רבותיי, שהאדם פתאום מגיע, איך אמר פעם מישהו, זה ככה עצוב להגיד את זה, אבל זה אמיתי לצערנו. אמר, איך אדם יודע שהוא כבר לא בעל תשובה, אלא הוא כבר נהיה דתי בסטנדרט רגיל? אם אתה מסוגל לדבר בחזרת השץ, סימן שכבר נהיית דתי. בעל תשובה, יש לו יראת שמיים. הוא לא מבין קטעים. אני אומר, אני לא מבין, זה אסור, מה? מי שגדל בבית דתי, לצערנו, לא כולם, אז זה נהיה בגדר של מצוות אנשים מלומדה. אז הוא מרשה לדבר את עצמו, לדבר בבית הכנסת, לדבר בקדיש, לדבר בחזרת השעת. לצערנו, זה נורא והיום. לעשות דברים שלא צריך לעשות. זה ממש נורא והיום. בעל תשובה, מטבע הדברים, מה? אחרי זה שהוא מתרגל, הוא כבר נהיה כמו כולם. הוא גם מאבד את זה. זה נורא והיום. זה נורא והיום. אומר הבעל שם טוב הקדוש, היהודי בא ואומר ככה. תשמע, אני צוין, מה יש לי? אני שומר, מתפלל 3 תפילות ביום, שומר שבת, מענג את השבת, וואלה קונה פיסטוקים אחי, חמצוצים, מה שאתה מדמיין אני קונה. חבר'ה, אל תקנו חמצוצים, זה רען. תשמעו לי, אל תיגעו בדבר הנורא ביום הזה. זה פשוט אנשים מטורפים, אני לא יודע אם חסים את הדבר הזה לפה שלהם. מטורף. אז אנשים קונים, מענג את השבת, שומר טהרת משפחה, מחנך את הילדים ותלמוד תורה. תגיד, מה אתה רוצה עוד? הכל אני עושה. מה לא טוב? וואלה, אני צדיק. שוין, לא? אני גם לומד. מה אתה רוצה עוד? מה אני עושה? מה זה שאני עושה? אני אעלה לאח סיני. איך להביא לוחות? מה זה שאני עושה? וואלה, אני עושה הכל. אז אני צדיק. אומר, אבל שם טוב הקדוש,
מה עושה הקדוש ברוך הוא? הרגע שאדם הגיע לקטע כזה שהוא כבר מיושב במדרגה שלו והוא לא רוצה לעלות יותר, מה עושים לו? באים מהשמיים, זורקים אותו מהמדרגה שלו, הוא נופל, מפילים אותו בעבירה. הוא נפל בעבירה, מה קורה מטבע הדברים? הוא נבהל. הוא לא מאמין שהוא הגיע לעבירה. מה הוא עושה? מה הוא עושה? מתחיל לטפס. אומר הבעל שם טוב הקדוש, כשהוא מטפס, הוא כבר לא מטפס למדרגה הקודמת שהוא היה. הוא עולה עוד יותר למעלה. זה נקרא ירידה לצורך עלייה. זאת אומרת, מהשמיים דחפו אותך כדי שתבין שיש לעלות עוד. אל תשען. תמשיך לעלות. רבותיי, שנבין. הגמרא אומרת, לא היו ישראל ראויים לאותו עוון. עם ישראל לא היו ראויים בחטא העגל. ולא היה דוד המלך ראוי לאותו עוון. לא היה דוד המלך ראוי לאותו עוון, קודש קודשים. אז למה חטאו ישראל בעגל? ולמה חטא דוד? חטאו ישראל בעגל שאם יחטאו ציבור ויגידו, וואלה, זה, תשמע, איך נחזור בתשובה? מילא, אדם יחיד חסה עבירה, זה עבירה קטנה, זה יחיד. על ציבור חטאו, אין להם תקנה. אומרים להם, חבר'ה, גם חטא העגל היה עבירה של ציבור, והשם אמר, סלחתי כדבריך. ואם יחטא יחיד, מה הוא יאמר? אני יחיד, מילא ציבור יש להם כוח גדול, אבל אני מי ישמע לי? אומרים לו, כלח אצל יחיד, הנה דוד המלך היחיד ונסלח לו. גם השם העביר חטאתך לא תמות. זאת אומרת, רבותיי, שלכל דבר יש תשובה, יש המשך. נכון! נכון, קודם כל צריך לא להיבהל מהערבוב. אני רוצה להגיע לשני הכיוונים. לא להיבהל מהערבוב, העולם התערבב, הרב ההוא, משה רבנו איננו, הראו לנו אותו מת. לא יודע מה קרה בעולם. אח שני, השם אף פעם לא מת. הקדוש ברוך הוא תמיד נמצא. לא משנה מה שלא יקרה בעולם, הוא נמצא. אל תתייאש בחיים שלך. וגם אם קרה לך והתייאשת, ונפלת אפילו בחטא העגל, אח שלי, אל תתייאש, תמשיך הלאה. יש מחר חדש. יש זריחה חדשה. סקט שם לחושך. תקשיב טוב. רבותיי, אני רוצה שאנחנו נבין את זה בצורה הכי ברורה בעולם. לא משנה מה קרה. לפני, אחרי, תמיד לדעת. יש המשך. יש חיים לאחר המוות. רבותיי, גם אחרי המוות. אחרי העבירה הכי גדולה שעשית בחיים שלך. לא יודע מה לא עשית. תחזור בתשובה. תשובה שתהיה מעומק הלב, שתהיה אמיתית, שתהיה תשובה כזאת שבאמת אתה מביע חרטה אמיתית וקבלה אמיתית לעתיד ווידוי מכל הלב שלך, שאתה יודע שמה שעשית לא יחזור בשנית, יתהפך העולם, זה לא יקרה. כמו שכותב הרמב״ם, מתי נקרא בעל תשובה אמיתי שקיבלו אותו מהשמיים? מתי? עד שיעיד עליו יודע התעלומות שלא יחזור לחטא זה לעולם. נו באמת, אתה בא למישהו ואומר לך, תגיד לי הרב, קיבלו את התשובה שלי? תראה, אם יעיד עליך יודע תעלומות, איפה זה העדות הזאת ואיפה הולכים לשמוע את זה? הרב, באיזה רדיו, באיזה תחנה זה? עוד הרב. איפה זה בדיוק, רבותיי, נעשה מיד עליו יודע תעלומות? אתם יודעים מה זה? הפשט הוא, רבותיי, שאתה יודע, שאפילו יודע תעלומות יכול להעיד עליי שאני אחזור על זה לעולם. אני יודע, בתוך ליבי, תפך העולם, אני יודע. אני אומר, איך אנשים אומרים לך? וואלה, השם עדי. מה זה השם עדי? השם יודע מה בתוך הלב שלי. זה יעיד עליו יודע תעלומות. אתה יודע בתוך הלב שלך שהשם יודע שאתה יודע, וואלה, אני מת, לא עושה את זה. אח שלי, אתה צריך לדעת שפה אתה הגעת לתשובה שלמה. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, ייאוש זה מעשה טיפשי. ייאוש זה מעשה של לא מדעת. אין לך שכל. להתייאש, לא משנה עם מצב נתון של, כמו שאמרתי, לא רואים את משה, לא רואים את ההמשך, לא יודעים מה לעשות. תמתין. תמתין, אם עם ישראל רבותיי היו ממתינים קצת. היו ממתינים קצת. כתוב שאם אדם הראשון היה ממתין קצת, לא היו חוטאים בחטא הזה של לצדת. עוד מעט, כתוב שזה היה שבת. אם היה יום ראשון, כתוב כבר היה ניתר להם. אם עם ישראל לא ממתינים עוד טיפה, משה רבנו היה מגיע, הכל נסגר. יש לפעמים קטע של בהלה. למה אתה אומר? תמתין. תמתין בן אדם, תמתין. רבותיי, אנשים עושים דברים בבזיזות. והבזיזות מולידה אחריה רק חורבן. החרטה היא פרי המהירות. תזכרו, החרטה זה פרי של מהירות. יש עץ שקוראים לו חרטה, הפירות שלו זה, העץ שקוראים לו מהירות, הפירות שלו מוליד, זה חרטה. רק חרטות, דרך מיירת, עשית דברים בזיזות, אתה בסוף תתחרט. חבל, הייתי מחכה, חבל שעשיתי, אם לא הייתי עושה את זה, מה הייתי מרוויח? למה צריך להגיד חבל? למה? למה? למה לא לעצור ולהתבונן, להתייעץ, לחשוב ביחד? אין לאן למהר, רבותיי, אין לאן למהר. מהמהירות רק מפסידים. מפזיזות רק מפסידים. מפזיזות נופלים מלמעלה ועד למטה. שרו מהר מן הדרך.
אתם יודעים למה שרו? בגלל שמהר מן הדרך. הכל היה במהירות. גם העלייה שלהם בתורה הייתה מהירה מאוד. הם קנו מדרגות ב-49 יום, מדרגות שאדם היום צריך לקנות אותן ב-490 שנה, הלוואי. אין דברים כאלה. היה הכל מהר. הכל קרה מהר. הכל היה מהר. מה הפלא שאחרי זה הייתה נפילה כל כך גדולה. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת שאנשים גם רוצים לעלות מדרגות מהר. רוצים לטפס מדרגות מהר. ביום אחד הוא רוצה להיות תנא דבי אליהו. יום אחד הוא רוצה להיות בבא סאלי. הלו, תרגע, מה שלך אתה? תרגע, קודם כל צריכים לדעת, אנחנו לא צריכים ללמוד תורה ולעבוד את השם ולעשות מצוות בשביל להיות בעלי מופת. יש אנשים דומיינים. תגיד לי כבוד הרב, כמה שנים ייקח לי שאני אוכל לעשות עגלה טילטה? אבל אני אגיד מילה, יצא לי עגל. אח שלי, אתה לא צריך להגיד כלום. תסתכל, אתה העגל שיצא ראשון. מה אתה מחפש העגל? הנה אתה העגל. ויצא העגל הזה. מה הקשקושים האלה? יש כאלה חושבים שהם מדומיינים. אני זה, עזוב אותך משטויות. רבותיי, תעזבו את זה משטויות. אתה יודע מה הדבר הכי גדול שאתה יכול לעשות בחיים שלך? אתה יודע מה הנס הכי גדול שקורה? לא לעשות עגל. להפוך את העגל שבך לבן אדם. רבותיי, אין דבר יותר יפה בתורה שלנו, נס יותר גדול בתורה, מזה שתורה הופכת בני אדם לבני אדם. אתם יודעים על מה אני מדבר איתכם, רבותיי? אני יושב בישיבה, אני רוצה להגיד לכם, אתמול, לקחנו את הבחורים בישיבה לפארק, ככה, יום פורים שני, וואלה, לקחנו, עשינו מנגל ונתנו לשחק כדורגל. אתם יודעים, אני יושב מהצד, ואני כל כך נהנה. אני מסתכל, אני אומר, ריבונו של עולם, תראה, אני לא צוחק אתכם, ישבתי אתמול והתענקתי. זה הבנים שלי. זה איפה היה זרוק היום אם לא היה פה. זה איפה היה זרוק היום. תראה את הכדורגל שמשחקים, באיזה נעימות. אם זה היה כולם חילונים עכשיו, אתה יודע מה היית שומע? יא בן, יא... מה היה הולך שם? בעיתו, כללות. אתה לא שומע כלום, כולם צחוק. הכל כל כך... בואי נביא, זה כל אלה פעם, כל מילה שנייה, בוקר טוב שלו, זה אומר לך, בן, היה מזכיר לך, בן של מי אתה ומי סבתא שלך, היה מזכיר לך את כל המשפחולוגיה שלך עד מעמד הר סיני. איפה זה קורה היום? איפה זה הלך? זה נס. רבותיי, אני לא רואה בעולם נס יותר גדול מאדם שהתהפך, ששינה, שנהיה מישהו אחר, היה רגיל לי לסובב עם בנות, ללכת לשתות לשוחרה, ולשתות ולעשן כל מיני סמים, ולהסתובב בכל מיני מסיבות מטורפות. בואי נה, בן אדם, אין נס יותר גדול הזה, יושב ביד גמרא, כמו איזה חנון, לרבייה, אתה, מה רבייה? אתה בעצמך היית ריש לקיש. איך יכול להיות, תגיד לי, אתה רציני? אני לא מאמין! אבל אתה, אני אומר לכם, אני רואה אנשים שאני הכרתי אותם בעברם, הם עברו תחת ידי. הם עברו אצלי את הליטוש הזה בסייעתא דשמיא, על ידי התורה, לא, אני לא עשיתי כלום. אני זוכר איך הם היו נראים. אני סבלתי את המורות איתם. הקדוש ברוך הוא יודע מה אני עברתי עם הבחורים בשבעה, אנשים רואים תוצר מוגמר. אתה יודע מה אני עברתי פה עם כל אחד? השם יודע. מלחמות, אני אומר לכם, אותי לא הייתי ישן לילות. היו מתקשרים אליי, פתאום מתהפכים, פתאום צועקים, פתאום משתגעים, הרב אני הולך, אני... ופתאום מוצאים מילים של רחוב באוזן שלי, כללות, אני הולך, אני חנג'ר אותו, ולך תרגיע אותו, ולך... וכל יום שיגעון חדש, רבותיי, אנשים היו רואים אותם מבריחים, יודעים מה עבר, זה נס. רבותיי, זה את חיית אמיתי מן התורה. מה צריך יותר מזה? תגידו לי אתם. יש נס יותר גדול מזה? מה אני עשיתי? שאלו אותי, מה עשית? יש לי קשרים בבית משוגעים, הבאתי כמה זריקות כאלה, דפקתי להם כמה, הרגעתי אותם. בזה אני משתמש? ממש לא. יש לי במשרד כדורים טובים. האמת, יש לי גרס של גוש קטיף, בלי תולעים, והשתמשנו בזה. גם לא. אז מה כן? אני אגיד לכם מה כן. אני כל הזמן נתתי להם תקווה ואמרתי להם, אתה תראה. למשל, אחד התסביכים שהיה קורה לבחורים אצלי בשיעור, בישיבה אני נותן שיעור, כל הבחורים יושבים, אני מלמד אותם. גמרא? איזה גמרא? אלה גמרו על כל העולם, הוא לא יודע איך לקרוא. הוא גמר על כולם. אתה אומר לו שור שנגח את הפרה, הוא נגח את אמא שלו, את אבא שלו. מי הוא לא נגח זה? כל השכונה הוא נגח. איזה שור נגח פרה? הוא לא יודע מה אתה רוצה ממנו. אתה לומד אותו, בבא מציאה, בבא... בסכת קידושין, איך מקדשים אישה הרב? אני קידשתי את כל הרחוב. מה אתה? קידושין, כל כך הרבה להלכות, שתי דקות אני לוקח אותה. הרי את מקודשת לי, בטבעת זו, בטפוח זה, בואי הנה, שנייה אחת, הרב אני מבין עלי אדידס, אני לוקח אותה. מה אתה שואל שאלות? הוא לא מבין מה אתה רוצה בכלל. אז אני רוצה לומר לכם, שהיה קטע שאתה יושב איתה, זה לא פשוט, רבותיי, אנשים שבחיים שלהם לא פתחו גמרא,
רבותיי, להיכנס לגמרא זה להיכנס בכלל, מה זה הלכה? מה זה גמרא? הטקסט בארמית פתאום. לא מבין, לא מבין. תגיד, מה אנחנו כתוב את זה בעברית כמו דרב? מה זה כל זה? של מה? של מה הבלבול בו? שאני אך כל ההתכפרויות האלה, אתה צריך לעבור איתה. זה לא פשוט. הייתי נכנס למשרד, וככה, רבותיי, כמו שאני אומר לכם, הוא בא לי עם התיק. זהו, אני הולך הביתה. מה עכשיו? אין מה עכשיו, זהו. מה עכשיו? עזוב, אני לא מבין כלום בשיעור. כולם מבינים, אני לא מבין כלום. מה עושה לי אחד כזה, תגיד לי? והוא בשיא העצבים שלו. יושב. ממש לי יושבת, עוד פעם תברח אותי. יושב! הוא יושב, ואני אומר לו, תקשיב טוב. אתה אומר לי שאתה לא יודע ללמוד? בואי נע. פתח את הגמרא. פתח את הגמרא. תסביר לי. הוא מסביר, אני אומר לו, איזה יופי, תראה, אתה יודע. אתה ככוונה אומר לי שהיא לעודד אותי. אתה יודע. עכשיו אתה אומר שבשיעור לא הבנת. בוא נלמד ביחד. אני אומר לכם, ככה היה. יושב איתו, לומד איתו, אני אומר לו, תחזור. הוא חוזר. אני אומר לו, נו. מה עכשיו? לא, בשיעור זה משהו אחר, אני לא יודע, אני לא מבין, לא. מלחמות, אני אומר לכם, יום יום. אני, ואני, הלב שלי היה דופק, אתם לא מכירים, מבינים, ממש. אתם מכירים בן אדם שנבהל? ככה. אני הגעתי למצב שאני מכיר את הפנים שלהם, ופתאום רואה בשיעור, אני ראיתי, זה התהפך. שר אני קולט, וואה, עליי. חכה לי עכשיו יום, השתבר שם. יום נורא, יום. איך שנגמר השיעור, הוא מסובב את הפנים, הוא לא מסתכל, הוא יוצא החוצה. עכשיו, הבנתי כבר מה קורה. זה מלחמות. אתם רואים היום, רבותיי, אנשים באים אליי, אם זה הרב שמלמד בישיבה, שזה הרב אקסלר, שהוא יהודי, יהודי תלמיד חכם, אשכנזי, מהליטאים, שגדל בתוך האווירה של, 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 של כל הליטאיות, של בני ברק, של... וכשהוא בא לישיבה, הוא אומר לי, שמע, הרב, אני אגיד לך את האמת, יש לך פה אברכי משי. אמרתי לו, כן, טוב שפגשת אותם כשהם משי, אם היית פגשת אותם לפני כן, היית רואה מה זה נייר לטת, שהם מפרקים לך את הגולגולת. עכשיו הם משי, אחרי שנשדשנו אותם הם משי. אומר לי, תשמע, אפשר להאמין שהם בעלי תשובה בכלל. אי אפשר להאמין. מלא אנשים בעיר אומרים, על החבר'ה שלנו, הרב לא מרגישים על אלה שאצלך לא מרגישים שבעלי תשובה. למה? אני תמיד דואג לתת לאנשים במיוחד, אם תשימו לב בשיעורים שלי, אני מנסה לתת לך להיות יציב על הקרקע, לא מדומיין. אני לא אוהב דמיונות. תורה לא אוהבת דמיונות. תורה אוהבת אמת. ראיתם למה הדמיון הביא? משה רבנו מת. לא שלא, מת. התורה, תורת אמת, משה הולך לחזור עוד מעט, הכל הולך להסתדר, אבל בגלל דמיונות שלכם תראה מה הבאתם לעולם. חורבן! כל הדורות אנחנו משלמים על חטא העגל, לקחנו משכנתה מפחידה, אין לך פורענות מזמן העגל, עד סוף הדורות שלא משלמים בעל חטא העגל. כל פורענות שבאה לעולם בר מינן, משלמים תשלומים על חטא העגל. אתם מבינים על מה אני מדבר? אתם יודעים, יש מעשה. היה פעם מלך אחד, היה לו בן. יורש העצר, יורש העצר, והמלך כל החיים שלו חולם שהבן שלו יבוא וירש אותו. זה ההמשכיות. לא ייכנס מישהו אחר. אבל יצא לו בן, ויצא העגל הזה. מעבול. טומטם, בן של מלך הולך מסתובב ברחובות, עם כל מיני נוער שוליים, כל מיני משוגעים, עם גנבים, עם גזלנים, עם רוצחים, פורץ, שודד. תגיד, אתה מפגר, אתה בן של מלך, כאילו, תבקש מאבא שלך, מה אתה צריך לגנות? אבל לא עוזר, הוא אוהב את השובבות הזאת. והמלך כל פעם אומר לו, תפסיק, תפסיק, אני ארצק אותך, תפסיק, אני אשבור לך את הראש, אני אניש אותך בסוף, חבל לך על הזמן. כל פעם באים למלך מתלוננים, מה הוא יגיד? זה הבן של המלך, זה פדיחות, מה הוא יגיד להם? וכל הזמן זה חוזר על עצמת שיום אחד הוא הגיע למלך עטרו. אבל לא תקשיב טוב, אם עוד פעם אתה עושה טעות, חבל לך על הזמן. אני אגמור את זה לא טוב. פתאום החזיק שבוע, שבועיים, אחרי שבועיים, רבותיי, הוא עשה וחד פריצה. כמו הטוב שבשודדים. מי עשה את זה? בן המלך. כולם, חייבים לדבר, כאן איזה מלך זה. ככה הבן שלו, בן המלך. איך שהוא הגיע, המלך עמד קבל עם ועדה ואמר, אני נשבע לך, אני נשבע לך בכתר שלי. הסלע הזה בחוץ, אתה רואה אותו, היה שם סלע, 8 טון. על המוח שלך אני זורק אותו. זהו! וואו, כולם השתתקו, כמה ש... רצו שיאנשו את בן המלך, אבל זה היה מטורף. איך שעושים אותו בכלא איזה שנה, 10 שנים, אולי לימד לקח, ישר מוות. אבל המלך לא עמד בזה. טוב, צ...
שמו אותו בכלא, עד ביצוע גזר הדין. ואתם יודעים, גם אצל חשברוש, שהוא גזר גזר דין מוות על ושתי, והיה בשיא הלעת, אבל אחר כך כשהוא נרגע מיינו, מה כתוב? ויזכור המלך, ויזכור המלך החשברוש את ושתי, ואת אשר עשת, ואת אשר נגזר עליה, אמר כזאת יפה, לא חבל עליה, הייתה יפה יפה ביותר, איפה ימצא עכשיו? מה יעשה? אני מיירתי. גם פה, המלך נרגע מהעצבים שלו, פתאום מתחיל לחשוב, בואי נע. אתה יודע שאין לך המשך. ומי שהולך להיות שר זה, המלך זה השר, המחרבת הזה, עם השפה מ-4 קילו 800, זה המעבול הזה שאין לו שכת בכלל, זה הולך להיות אחריך. והבן שלי, איך אני אביל עדיו? מה, מתחיל לפקוד. בוכה יום, בוכה יומיים, בוכה 3 ימים, לא מפסיק לפקוד, לא מה נעשה עם עצמו. לא יעשה, נשבע הקטר שלו. פתאום יום אחד נכנס היועץ, מלכי, למה אתה בוכה? למה אתה בוכה? אתה לא מבין למה אני בוכה? גזרתי על הבן שלי ככה, שאלתי למה אני בוכה? מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אתה רוצה שאני אשיר? אמר לו, אבל בכל זאת, למה אתה בוכה? אתה חתיכת מטומטם, מה? מתחיל לעצבן אותי גם. שאני זרוק עליך גם את השאלה הזה. מה אתה? למה אתה בוכה? אמרתי לך. אמר לו, אבל אני לא מבין למה אתה בוכה. מה אתה? הגעת לי עד פה, תיזהר. אדוני המלך, למה אתה בוכה? יש לי בשבילך עצה. עצה? איזה עצה? איזה עצה יכולה להיות? שזרוק על הבן שלי את האבן והוא יישאר חי? ורוקם! חתיכת מטומטם. היועץ הכי טוב שלי, תמיד ראיתי אותך חכם, אני לא מאמין שאתה כזה משוגע, איזה סמים לקחת? אמר אדוני המלך, לא סמים, לא נטף ולא שחלת ולא חלבנה. אני אומר לך, זורקים עליו את הסלע והוא חי. המלך חיוך מריר ואומר, נו נו, תספר לי על ה... על ה... על ה... על ה... על הדיביונות שלך, תספר לי עליהם. סיפורי אלף לילה ולילה, דמיונות שלך, ספר לי עליהם. מדע בדיוני, ספר לי. אומר לו, אדוני המלך, אנחנו זורקים את כל הסלע על הבן שלך ונשאר חי. אמר לו, איך? אמר לו, מביאים, תביא לי 4, בבקשה, אדוני המלך, אני יכול לצוות על העבדים מה שאני רוצה, אמר לו, כן. תביא לי איזה 18 עבדים, ושכל אחד יחזיק, והיה שלו קונגו. תעמדו על הסלע, פררו לו את כל הסלע. חתיכות כאלה קטנות. פררו את הסלע, תביא את הבן שלך. עכשיו תיקח את האבנים, זרוק עליו, כולו, לו, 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 לו. זרוק עליו, כמה שאתה רוצה. תגמור את כל הערימה, זרקת עליו את הסלע, זרקת עליו, שאני שחי. כפר עליך, ידעתי שאתה הכי חכם בעולם. כפר עליך, איזה יופי! ריסק את האבן, זרק על הבן שלו, הבן שלו נשאר חי. הרף ממני והשמידם, הגיע כאן גזר דין מוות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? סלחתי כדבריך, אבל אני צריך לעשות להם משהו. מה עושים? פוררים את זה לפירורים, ורבותיי, הפירורים האלה זה המשכנתא שאנחנו משלמים. כל פעם שהשם יש לנו את כל הבעיות הללו, בכל הדורות שהיו, זה הכל, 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 הכל. הכל. זה עניין של תשלומים שמשלמים על חטא העגל. תראו מה קרה מרגע אחד של שטות. מרגע אחד של אובדן חושים, מרגע אחד של ששכחנו את הקדוש ברוך הוא, ישמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך. נגיד שאתם צודקים עם משה אמת. אלוהיו קיים? אז מה העניין? מי שלח את משה רבנו? בבורא? ואם הוא שלח, אין לו שליחים אחרים? ומשה רבנו מינה לכם את אהרון וכו, אז לאן אתם הולכים? למה אתם מאבדים אש תונות? אדם שהולך רבותיי ועושה מצווה, אדם שהולך עם המצווה שלו עד הסוף, לא מפחד מאף אחד, בוטח באחד, בחיים לא ייפול. מרדכי הצדיק הלך עם האמונה שלו עד הסוף, רבותיי, זה לא פשוט. זה לא פשוט. שבוע היינו בפורים קטן, זה לא פשוט. זה נגד כל העם, כולם צנו אותו. אמרו בגללך, תראו מה עשה לנו מרדכי. הוא הדליק עלינו את המן. בשביל מה? רק שהוא אותך לא משתחווה, נהיה צרות, אם היית משתחווה, הכל היה בסדר. מרדכי לא יכרע. גם בעתיד, ולא השתחווה, שום דבר. התהפך העולם לא. תראו איך הוא עמד בדרך שלו, באמון שלו, עד הסוף. מי ניצח בסוף? לא דרך ניצח את כולם. הוא הלך עד הסוף. אתם יודעים, היה פעם סיפור, כמדומני שזה היה עם, כמדומני שזה היה עם הברבנל. זה מטורף. הברבנל הרי היה, הוא היה שר האוצר של מלך ספרד. כמדומני שזה היה סיפור עליו. אז הוא, יום אחד
היה שם, הוא היה יועץ של המלך, היה שר האוצר, ואתם יודעים, תמיד הגויים קינו ביהודים. מה זה יהודי פה? תעיף את היהודים, כל הזמן הם מדברים נגדו, והמלך לא שומע בקולם. אז יום אחד, אחד השרים, שתמיד היה מתחרה איתו, והמלך אף פעם לא היה שומע לו, כי הוא יודע כמה גדול היה הרב, אז הוא ניגש, החמור הזה ניגש לברבנן ואומר לו, תשמע, המלך אמר שכשאתה תמיד בא לדבר איתו, יש לך ריח לא טוב בפה, תשים מסכה. שים מסכה על הפה, יש לך קורונה. תשים מסכה. אז כן, זה בא עם מסכה. עכשיו, למלך מה הוא אמר? המלך, אתה אומר שזה שר טוב, אה? תכף תראה, הוא בא עם מסכה, הוא אמר לי שהפה שלך מסריח, הוא שם מסכה כדי ללכת את הפה שלך. מה? אני רוצה לראות את זה. הברבנל מגיע עם מסכה. אופה. טוב. אין בעיה. המלך אומר, אני כבר אסדר אותו. אני לא רוצה לעשות משהו רע, שאני אסדר אותו. יש אחד עושה לבנים. אני עושה לבנים שם, יש שם מדורה ענקית. יש לו מקל ארוך שמוציא את הלבנים, הוא יכול גם לדחוף מישהו בתוך האש, בלי בעיה. המלך ציווה לזה שעושה את הלבנים, תשמע, אם יגיע אליך מישהו ויגיד לך, תגיד, המלך שאל אם עשית את מה שהוא אמר. איך שהוא יגיד לך, זה דחוף את אותו חייש. אמר לברבנן, תשמע, אני צריך אותך דחוף, תיגש לזה שעושה שם לבנים, תשאל אותו מהר, תלך כמה שיותר מהר. תגיד לו, האם הוא עשה את מה שהמלך אמר. והמלך אמר, בטוח, יאללה, זה הולך לבוא. הערבי הזה עושה ככה, פתרנו ממנו, מבסוד. הברבנן יוצא לדרך, נקיבון אותו מקום שעושים את הלבנים, בדרך יהודים עוצרים אותו, אדוני הרב, אדוני הרב, וואלה כבוד הרב, נולד לי בן, הרב יודע לעשות ברית, אין לי מועל, עוד מעט שקיעה, חייב אותך. תשמע, אבל מלך קרא לי, אבל ממצד שני יש גזירה של מלך ברכי המלכים, איזה מלך? אני בא, נכנס בפנים, נעשה ברית, טוב, אני חייב ללכת. אדוני הרב, סעודת מצווה, אתה עושה צחוק. סעודת מצווה, סעודת מצווה, אתה נמצא פה, ואם אני מזמין אותך, אני הבעל הבית מזמין אותך, אם אתה לא נמצא, אתה בנידוי. חייב לאכול. מה אתה תזמין אותי? אני מזמין אותך. מה עושים? הלך נתן ידיים, שב לאכול. טוב, אני עושה זימון. כבוד הרב, אין לנו מי שיגיד דברי תורה פה, מה זה? בלי דברי תורה? אמר להם המלך, אמרו לו המלך, כבר מלך עברת את הזמן, מה זה משנה? תחיל לדבר. עכשיו, עבר כבר מאז שהוא יצא, עבר כבר שעה, שעה ורבע. הערבי שם בלחץ. מה קורה? שרפו אותו, לא שרפו אותו. הוא רץ מהר להוא שעושה את הלבנים. אומר, תגיד, עשית מה שהמלך אמר? אמר לו, בטח. ניסו בפנים שלחתו לחץ הזה. הוא בא, הברבנן מסיים, ברכת המזון, בשירה ובזמרה, הביאו לו קפה, הביאו לו בקלאווה, אוכל, הוא אומר, מה תנו לי ללכת? הרב, זה לא בקלאווה, קטנה, מה זה בקלאווה, כזה קטנה, מה? קלאווה, כזה. הוא נוסע לשם, אומר, תגיד, המלך אמר אם עשית את מה שאומר, הוא אומר, תגיד למלך, קבב נהיה, קבב. הוא חוזר למלך. איך שהוא נכנס למלך, הוא אומר, אתה חי? אמרו, למה, שלחת אותי למות? אמרו, לא כן. למה? אמרו, לא, הוא אמר לי שאתה אמרת שהפה שלי מסריע. אמרו, מה? הוא אמר לי שהפה שלי מסריע, שישים מסריחה. אמר לו, המלך, הוא אמר, הוא הלך לבדוק, הוא אומר, המלך, תראה מה זה משמיים. בדיוק הוא נשרף. עכשיו תגיד לי, למה הגעת לשם כל כך מאוחר? אמר לו, תראה, הנחתי בדרך. אני אגיד לך את האמת, אדוני המלך, אני חטאתי, אהבתי, פשוטתי, עברתי על הדברים שלך, אבל, אתה יודע, מחילה שאני אומר, כן, אבל, קודם כל מלך מלכי המלכים, ויש שם יהודים, לילה מי שעשה ברית, קראו לי. נו, כמה זמן הוקח ברית, אומר לו, זה, טק, טק, 10 דקות. יש עוד הלכה, כבוד המלך. צריך לבלע גם אחרי הברית. יש כל מיני תיקונים גם, שעניין. טוב, כמה זמן אכלת? אני רב, אמרו לי, תגיד דברי תורה. מה אחר כך? מה לקם אחרי ברכת המזון ללכת? עשו אותי קידוש עם היין, אמרו לי, תאכל את בקלאווה. אכלתי בקלאווה, וראיתי שקלו את אבו, הוא גם כן שם, קלאווה, קלו את אמא שלו. אמרנו, תראה מה זה, איך האלוקים שלכם מציל אתכם. תראה מה זה.
שאתה רץ למצווה ואתה לא עושה חשבון. רבותיי, תבינו על מה מדובר. אני צריך לדעת, כל העולם מתבטל, מלאכים, הכל. כמו שגמרא מספרת שם על שכל מי שמתפלל 18, אסור לו להפסיק, אפילו נחש כרוך על הכתיבו. וגמרא מספרת, מעשה בחסיד אחד, שהיה מתפלל 18 בדרך, ועבר השר, ונתן לו שלום. שלום עליך יהודי. אחי יהודי. פענו וצ'ק. דבר עם השם, מי אתה המעבוד? שלום עליך יהודי. קח אותו, ריבונו של עולם, קח את המטומטם הזה מפה. קח אותו מהעולם, קח אותו, קח איפה שאתה רוצה, קח אותו. אני באמצע 18, מה מבלבל אותי? הוא מתפלל, לא רואה אותו, הוא עמד, חכה לו. בוא נראה מה יש לו לענות, יש לו חרב, יש לו רשות, לא רואה לו את הראש. בסיים 18, אומר לו, רקע! רק שכמוך, תגיד לי, אם הייתי מסיר את ראשך, מי היה יכול להגיד לי מילה? אני יכול לראות לך את הראש ולהמשיך. אתה מורד. שר אומר לך שאלות, אתה לא עונה? אמר לו, תן לי רשות ואשיב לך. אמר לו, בבקשה. אמר לו, תגיד לי, שאלה לי אליך בנימוסי המלכות. אמר לו, כן. אם היית עומד מול המלך ומדבר איתו, ובאמצע שכבודו מדבר עם המלך, הייתי נכנס אני ואומר לך, שלום. היית עונה לי? אמר לו, לא. אמר לו, למה? אמר לו, מדבר עם המלך. מה, מדבר איתך באמצע עם המלך? ואם היית לא מדבר, מסירים את ראשי מעליי. אמר לו, תשמע, זה כשאתה דיברת עם מלך בשר ודם, אתה אומר לי שאם באמצע מישהו עונה לך שלום, אתה אומר לו שאומר לך שלום, אתה עונה לו שלום, אתה מגיע לך שאומרים לך את הראש. אני דיברתי עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ואתה שר גדול אמנם, אבל אתה משווה את עצמך אליו? אם הייתי מדבר איתך, מה היה מגיע לי? השר רבותיי עושה ככה. הבנתי. לך לך לביתך לחיים טובים שלום, ונפטר אותו האיש לביתו לחיים טובים שלום. שכן לומדים את הגמרא, שמעתי אותם. זקנים, לא יודעים ללמוד. ונפטר אותו חסיד, אומרים הוא מת, הוא נפטר. מה אתה משוגע? נפטר אותו חסיד לביתו. לא, הוא מת, כתוב נפטר. מה אתה... זקנים, שכן לומדים, לא יודע, ברוורס, לא יודע איך הם לומדים. אומר לו, לא נשמה. אומר לי, לא, לא, אתה לא יודע. טוב, תלמד איך שאתה רוצה. אתה לא יודע. שכאלה שלהם ביטחון, אין דברים כאלה. יום אחד הגעתי לבית כנסת, לא יודע אם סיפרתי לכם. הגעתי לבית כנסת, הייתי מהר, הייתי צריך ללכת לחופה. עשיתי, הלכתי לבית כנסת שם, זה, פלל. 9 אנשים. וילד קטן, הבן שלי שם. ניגש אליי, זה בעל תשובה שראיתי אותו לפני זה, לומד גמרא. הוא למד אחד למעלה ושבע למטה ולא לקה מצליף. לא משנה, זה טוב, שילמד. אבל הוא לא יודע ללמוד, אתה רואה שהוא בחיתולים שלו. הוא אומר לי, אפשר לצרף את הילד. אני אומר לו, לא, אי אפשר לצרף את הילד. אפשר, אפשר. אני אומר לו, נשמה, אי אפשר לצרף ילד. אני אומר לך, אפשר. כאילו, יושב פה רב, אומר לך, לא. לא, לא, אפשר, אתה לא יודע, אומר לי, אני יודע, אפשר. אומר, תגיד לי, אתה באמת רציני? אסור לצרף קטן. מה, מה באמת ההיגיון שעומד מאחורי הדברים? לא שום טומטם. זה שהוא מטומטם, יש בו טמטום, כן. אתה רואה רב אומר לך לא, אז תבין שאתה מטומטם, כן. זה, כן. אבל אני אגיד לכם כאילו מה המחשבה שלו עברה. יש כאלה לומדים גמרה, הוא לא יודע ללמוד גמרה, את הגמרה עצמה הוא לא יודע לקרוא. הוא לא יודע לחבר מילה למילה, שלא לדבר על הבנת הנקרא. עכשיו הוא בא ואומר, מה אומר לך? הוא למד כנראה מסכת ברכות, ושם הגמרה אומרת, 9 ואהרון, שמעתם? 9 ואהרון מצטרפים לעשרה. 9 אנשים ואהרון הקודש, מצטרפים לעשרה. 9 וקטן המוטל בעריסה מצטרפים לעשרה. אמר רבי יהושע בן לוי, והגמרא אומרת, לתלכתה ככל אנה שמעתתה. אין הלכה כזאת. שולחן ערוך פורש? לא. אז הוא קרא את זה, הוא מרגיש גדול הדור. מותר. טוב שהוא לא ילד את הבן שלי בן 10 חזן גם. אמרתי לו, טוב, טוב, מותר, אתה תצרף את מי שאתה רוצה, זה הבן שלי, אנחנו לא מצטרפים, תביא מישהו. כאילו, לפעמים אדם מאבד את זה, אבל אני אומר, רבותיי, אני שמחתי בו, ברוך השם שהוא בא לתשובה, מסכן, שהוא יגדל הוא יבין, שהוא טעה. אבל אין לי כעס עליו, הוא מסכן, הוא סתם. אתה רואה רק בן אדם, איך הם קוראים לזה, הוא עוד ירוק, הוא עוד לא התפתח. הוא צריך להפות עוד בתנור, עוד איזה חצי שעה, חסר לו באפייה. אבל כל אחד מאיתנו צריך להבין, רבותיי, אני אמור ללכת קדימה. אני אמור ללמוד ולדעת שכל החיים שלי אני תלמיד. איך קוראים לבן אדם שלומד תורה? תלמיד חכם. הרב עובדיה תלמיד חכם גדול. תגיד, מה אתה מסתלב את הרב עובדיה תלמיד? שלא תביא לו תעודה עוד מעט. מה זה תלמיד חכם? תגיד, הרב עובדיה? לא יודע, מה זה תלמיד?
תדעו לכם רבותיי, זה הסוד של תלמידי חכמים. כל החיים שלהם, מתי, איך שלא יהיו, הם תמיד יישארו תלמידים, ותמיד הם רוצים עוד ללמוד, ועוד לדעת. והרב עובדיה, כשהיה בן 90, היו קוראים לו הבנים שלו, אבא, יש בר מצווה, הרב אברהם יוסף סיפר מחולון, אבא, יש לבן שלי בר מצווה, אבא יבוא. הוא תגיד לי, אתה רוצה שאבא שלך ימות עם הארץ? אם אני אבוא, איך אני אלמד? מה נשאר לך ללמוד? מה יש כתוב שעוד לא למדת? תגידו לי, יש איזה ספר או משהו? תגיד לרב עובדיה שהוא לא ידע. תהפוך את העולם? אתם לא מבינים על איזה סיפורים מדובר, זה מטורף. זה מטורף, דברים עזויים. עזויים. יום אחד הרב אלישיב, הרב אלישיב, שזה הרב שלמה זלמן, בכלל שלא זוכר, אומר לרב עובדיה, עוד הרב, יש איזה רשי בירושלמי, שאני לא זוכר איפה זה. אני הופך את העולם. הוא הופך את הירושלמי, הוא פותח. הוא אומר לרב עובדיה, מה אתה אומר? הוא אומר, איזה רשי? הוא אמר לו, אתה רשי. הוא אומר לו, מחילה מכבודו, אין רשי כזה בירושלמי. שנייה עובר את כל הירושלמי. זה רשי בצפניה, פרק וב, זה שמה, תפתח, זה שמה. וואו, נכון! מה יש לך את כזה? יש משהו שהוא לא יודע. כל רז לא עניס לי, תהפוך את העולם, אין פינה שהרב לא שם שם את האצבע שלו. ומה הוא אומר לבן שלו? אתה רוצה שאבא שלך ימות עם הארץ? אז מה אנחנו נגיד? מה אנחנו נגיד? זאת אומרת, רבותיי, תמיד תשאר תלמיד. תמיד אל תפחד ללמוד עוד. ותלמיד תמיד לומד, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. אתה טיפול, אתה תיקשל. אתה תגיד שטויות, אתה תגיד קטן מסרף למניין. אתה תגיד בלבולי מוח. אח שני, לאט לאט. אין אדם עומד, שימו לב ללשון היפה הזאת, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. כדי לעמוד, אתה צריך להיכשל. אתה טיפול. יהיה לך בדרך טעויות, אתה פתאום תבשל בשר בחלב, תגיד זה סויה. יהיה לך שטויות שאתה לא תאמין על עצמך, משוגע לגמרי. אבל ביום אחד תדע לך, אתה תקבל זווית ואתה תעמוד. אין מה לעשות, זו הדרך. נופלים, קמים. היה חטא העגל, יש משכן אחריו. כתוצאה מהעגל נהיה משכן. נכון. היה משהו נפילה גדולה, כתוצאה מזה נהייתה עלייה גדולה. מה אתה מבין מהחיים שלך? מה אתה יודע באמת מה לטובתך? מה אתה מבין מה לטובתך? אנשים בוכים, מייללים. תגיד לי, אתה יודע מה קרה היום? אולי מחר אתה תשמח על מה שבכית היום. אתה לא מבין כלום. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שיש לנו עבודה גדולה בעולם הזה. עבודה שנקראת אמונה. להאמין שהכל לטובה. להאמין שיש כאן בעל הבית, מישהו שדואג לנו, ואף פעם לא ישאיר אותנו לבד. לא ישאיר אותנו לבד, כי לא יטוש אדוני עמו, ונחלתו לא יעזוב. לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו יתחזק, וישתדל ללמוד כמה שיותר תורה, וישתדל ללמוד לעשות כמה שיותר חסדים, ישתדל כמה שיותר לענג את השבת, ישתדל כמה שיותר לדעת לשמור לגדרי הטהרה והצניעות. כל הדברים הללו רבותיי מובילים אותך רק למקום אחד, לחוף מבטחים. תדע לך, וגם אם נפלת בדרך, אל תתייאש, תקום עוד פעם. תתחיל כל הזמן מההתחלה. כל הזמן, רבותיי, אף פעם לא להתייאש. כל הזמן התחלה חדשה, התחלה חדשה, התחלה חדשה. אף פעם לא מתייאשים. וככה, רבותיי, אנחנו מקימים את המשכן הפרטי שלנו. בלבבי משכן אבנה, ושכנתי בתוכם, לא בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד בישראל. לדעת, אני הולך עם השם יתברך. יש לי פה משכן שלי, הקדוש ברוך הוא נמצא איתי, אני כל הזמן שומר לו אמונים, אני כל הזמן חושב ממנו, שמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך, אני חושב עליו ביום ובלילה, בקומי ובשוכבי, אני איתך ריבונו של עולם. נכון, יש לפעמים שאני טועה, אבל אני חוזר הביתה, ואני מבקש סליחה. הקדוש ברוך הוא מרחמן, הקדוש ברוך הוא מבין אותנו, כי הוא ידע יצרנו זכור כי עפר אנחנו. כל אחד ואחד מאיתנו ידע, על יאוש. יש לכולנו כוח לנסוק. ודווקא מתוך הנפילה הגדולה, מגיע האור הגדול, מתוך הבור של יוסף, דווקא נהיה מלך גדול. ככה זה עובד. היו אנשים שהיו בשיא השיאים של הטומאה ברחוב, והיום הם גדולי תורה, תלמידי חכמים, כמו שאני תמיד מביא דוגמה, את הרב אורי זוהר, השם ישמור אותו. מי היה מאמין? מי היה מאמין? מהנפילה הכי גדולה בעולם של הכשלת ציבור, היום למזכה ציבור גדול, איזה כוח, איזה יופי. מה זה? רבותיי, אל תתייאש מעצמך. תמשיך הלאה. בורא עולם יהיה איתנו. יזכה אותנו לעלות בתורה, בירת שמיים. לא להתייאש. לדעת תמיד להאמין בו. לדעת תמיד, רבותיי, יסוד גדול.
לקדוש ברוך הוא אין בעיה איך לעזור לך. אתה רגיל עד היום שהעזרה הייתה על ידי משה רבנו. גם אם לא היה צריך, גם אם משה רבנו לא היה, יש לו דרך אחרת להביא את זה. ממקום אחר יש לאח שלומיו, עושה שלום עם רומיו, כי לא חלו רחמם. העולם יזכו אותנו גאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואימצו.